תלמידי עירוני זין ביפו הקפידו ללכת בתקופה האחרונה לבית הספר עם מצלמה ביד, ולא סתם הם עשו את זה. תערוכת צילומים חדשה של הילדים תיפתח השבוע במרכז אשכול פיס של בית הספר, ובה יוצגו הרחובות והסמטאות של יפו. רפי ברבירו פגש את הצלמים הצעירים. מדי יום עושה תלמיד ממוצע את הדרך השגרתית לבית הספר. נשמע כמו שגרה מבאסת? לא עבור תלמידי עירוני זין ביפו, שהחליטו להפיק מכך תערוכה מרתקת בשם דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. פה אחת הנקודות שבהן צילמתי ושהיא מוצגת עכשיו בתערוכה. התלמידים התבקשו לצלם 5 תמונות מהרגע שבו הם מתעוררים בבוקר ועד לרגע ההגעה לבית הספר. בכל סדרה מוצגת נקודת המבט האישית והייחודית של כל נער נערה, מבט מבפנים על העיר יפו. עכשיו 5 תמונות שלי מוצגות פה בתערוכה, וזה מאוד משמח אותי וזה כיף, וזה עושה אותי מאוד גאה בעצמי. זה גרם לי להבין שגם הדברים הקטנים שאתה רואה כל יום, אז ברגע שאתה מתמקד בזה יותר, אתה רואה דברים מיוחדים, כמו למשל הפרחים האלו, שהם ממוקמים ליד פח זבל, שתי פחי זבל. יוזמת הפרויקט היא קבוצת שגרירי רוטשילד במכללת תל אביב יפו, שמטרתה להכשיר את דור העתיד של מנהיגים עסקיים וציבוריים, ועוד כאלו עם אחריות חברתית. תהליך הלמידה של יפו זה גם תהליך שאנחנו עוברים השנה, שגרירים, אנחנו מכירים את יפו, רואים את כל הפנים שלה. בעצם האינטראקציה הזאת עם התלמידים נותנת גם לנו לראות את יפו בדרכים אחרות. וגם המטרה הייתה בעצם לגרום לילדים קצת להרים את העיניים, להסתכל מסביב, אולי להעריך קצת יותר דברים שהם לוקחים כמובן מאליו ביום-יום. בעצם העניין שהם משתתפים בתערוכה ושהם מקבלים כזאת במה מרכזית, זה יכול בעצם להדגיש כמה יש ביטוי לקול שלהם וכמה הם יכולים לעשות שינויים אם רק ירצו. בתום התערוכה תארך תחרות נושאת פרסים, כשבראש צוות השופטים יעמוד זוכה פרס ישראל הצלם אלכס ליבק. אבל אם תשאלו את הילדים, הם כבר זכו בכבוד שלהם. זו פעם ראשונה שאני מציג בתערוכה, אז כבוד.